אני אולי אתחיל לספר לכם את ה... איך אני אישית הגעתי לתוך, לתוך הסיפור הזה, שזה קצת מסביר איך איש האקדמיה יכול להיות מעורב. הדוקטורט שלי על נושא איראן, ובראשון בפברואר 1979 היה אירוע קטן באיראן שהאייתולה חומייני חזר לאיראן, הייתה המהפכה האסלאמית, ואני התבקשתי להגיע לווינה, לאוסטריה, להופיע בכמה ויכוחים, זה היה כמה פעמים, בכמה ויכוחים בטלוויזיה האוסטרית. והייתי ראש מדור איראן במרכז דיין של היום, מכון שילוח של דאז, והופעתי בביקוחים הללו, ואז ראש ממשלת אוסטריה, שהוא היה יהודי, איש בשם ברונו קרייסקי, ביקש לראות אותי, ואם אתה מרצה צעיר, אתה גמרת את הדוקטורט, וראש ממשלה מבקש לדבר איתך, לא חשוב איזה ראש ממשלה, שזה לא יהיה, הנטייה, אני מניח, של כולנו היא לענות. ונוצר קשר מאוד מורכב בין ברונו קרייסקי וביני. ואנחנו באים מרקע סוציו-תרבותי מאוד מאוד דומה. הייתה לי שפה משותפת איתו, אבל חילוקי דעות לא קטנים. הוא רצה לתרום להידברות הישראלית-פלסטינאית, והוא היה במהותו אנטי-ציוני משוכנע, נלהב. ואני אמרתי לו, אתה יכול להיות אנטי-ציוני, זו הבעיה הפרטית שלך, אבל אי אפשר, אי אפשר לבסס את ההידברות בין ישראל והפלסטינאים על אידיאולוגיה אנטי-ציונית. זה אף ממשלה הישראלית לא תהיה מסוגלת, לא תהיה מעוניינת ללכת למהלך כזה. והוא שאל אותי מה כן, ואמרתי לו, אתה צריך ליצור אינטרס, איזשהו אינטרס משותף לכל הצדדים. והוא אמר לי, מה יכול להיות אינטרס כזה? ואמרתי, יכול להיות אינטרס לבנות תשתית כלכלית לפלסטינאים בגדה הערבית ובעזה, ולבדוק את הרעיון הזה מול ממשלת ישראל, מול אש"ף, מול הירדנים, ותראה איפה אתה יוצר איזשהו מחנה משותף כדי לבנות משהו. ואז הוא אמר לי, תביא לי משלחת כזאת. והבאתי לו, זה מיד אחרי הסכמי קמפ דיוויד, זה בזמן של מסע המתן על הסדרי האוטונומיה, הממשל העצמי, והבאתי לו משלחת די משמעותית של כוחות תומכי ירדן, תומכי אש"ף בגדה המערבית, היה מותר לחלוטין, לאוסטריה, כדי לדון על זה. וקרייסקי אחר כך נסע לירדן, דיבר על זה עם מלך חוסיין, וקיבל נייר מיורש העצה של דאז, האחיו חוסיין. הוא דיבר עם אש"ף על זה, ואני הבאתי את זה לשמעון פרס, שהיה יושב ראש של מפלגת עבודה, ובעיקר נייר של יורש העצה הירדני מאוד מצא חן בעיניו של פרס, ומאוד רצה ללכת על זה. וככה נוצר קשר ביני ובין שמעון פרס ובין עוזרו המאוד קרוב, יוסי ביילין. זו כאילו הכניסה שלי לתוך הסיפור. ואז במשך של שנות ה-80, אני עסקתי באוניברסיטה, הייתי ראש החוג, הייתי כל מיני דברים אחרים, אבל עזרתי לפרס לנהל את השיחות עם ראש עיריית עזה, רשת שאווה, עם ראש עיריית בית לחם, אליאס פריג', עם מנהיגות פלסטינאית הדי שמרנית. והתחלתי עם יוסי ביילין לעבוד גם עם המנהיגות הפלסטינאית בשטחים. וככה די נכנסתי לסיפור למשך שנות ה-80, וכשפרצה אינתיפאדה בדצמבר 1987, זה הפך להיות הרבה יותר אינטנסיבי, ונכנסתי לזה הרבה יותר, וזה מכין את הדרך אחר כך למה שיהיה תהליך אוסלו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על תהליך אוסלו, מה המטרות והתכנון המדיני, מהו הבסיס האסטרטגי המרכזי שהוביל אותי אז וגם היום?
אתם יכולים לקרוא הבטחת מדינת ישראל כמדינת העם היהודי עם זכויות אזרחיות שוות על פי הכרזת העצמאות לאזרחים הלא יהודים. אני מניח שאני בנושא הזה די בקונצנזוס, או היום הרבה יותר בקונצנזוס מה שהייתי לפני 20 שנה, אבל עצם קיום זכותו של העם היהודי על זכות הגדרה עצמית במולדתו בגבולות מוכרים ומוסכמים נראה לי הבסיס המרכזי לעצם המשך של המפעל הציוני במאה ה-21. הערכה שלי, ואני אדבר על זה אולי קצת יותר, שבלי זה המפעל הציוני עומד די בסכנה בשנים הקרובות, אולי לא בעשר שנים הקרובות, אבל מעבר לזה. לי יש 6 נכדים עד היום, אני מקווה שיהיו הרבה יותר. אני מוכרח להגיד בדגה אליהם, זה מניע מאוד מאוד מרכזי. המטרה השנייה היא הבטחת ביטחונה של מדינת ישראל. אני אתאר לכם שתהליך אוסלו, על פי הם לוקחים את ביטחון לא כביטחון של איך מזיזים טנק אחת ממקום אחד למקום שני, אבל מבינים מה זה עוצמה, מה הם מרכיבי עוצמה, איך בונים עוצמה למדינת ישראל. הניסוח אולי יותר נכון הוא הבטחת עוצמתה של מדינת ישראל, העוצמתה במובן הביטחוני. וזה קורה גם חיזוק מעמדה של ישראל בעולם, בקהילה הבינלאומית ובאזור. אני לא מאמין, אני היסטוריון במקצוע, אני לא מאמין שלתקופה ארוכה מאוד אפשר להיות נטע זר בתוך אזור, ואנחנו נצטרך להגיע בתנאים שלנו, על בתנאים מוסכמים, גם אחת על השני למטרות עלינו. ואלה היו זאת האסטרטגיה, אלה המטרות, האינטרסים המרכזיים לגיבוש תהליך אוסלו, למימוש תהליך אוסלו, ומדרך לדרך בסופו של דבר לפתרון של שתי מדינות. לפי דעתי עומד לקרות, לא בלי כאבים חמורים מאוד וחזקים, אבל נדבר על זה. זאת אומרת, כולם בדרך כלל מבינים, הם מבינים די בקלות. בגלל שזה הופך להיות הקונצנזוס המרכזי, ואני נדבר על זה בהמשך של ההרצאה, שהיום המעבר הזה עובר, חותך את הליכוד. אני חושב שראש ממשלה היום, תפיסתית בצד שלי, למרות שאני מניח שהוא יקריש את זה. אבל בגדול, הם הולכים לכיוון ההוא. יותר חשוב להסביר למה תפיסת אוסלו ואסטרטגיית אוסלו הייתה תמיכה הכרחית, חיונית, לביטחונה של מדינת ישראל, לעוצמתה של מדינת ישראל. ובשביל זה צריך להבין טיפה מה זה ביטחון ומה זה עוצמה. עוצמה יש 3 מרכיבים. והעוצמה של מדינת ישראל היא מורכבת משלושת המרכיבים האלה ביחד. המרכיב הראשון, כל מה שאנחנו יודעים, השילוב של הכוח הצבאי, הכוח הכלכלי, הטכנולוגיות, כל העוצמה העצמאית, העוצמה של ישראל לבד. מה אנחנו יוצרים ביכולת ביטחוניות שלנו? חיל האוויר, השריון, התותחנים, המודיעין, הטכנולוגיה, גם הכלכלה לממן את זה. כל זה המרכיב הראשון של עוצמה. ודאי שאסור לזלזל במרכיב המרכזי החשוב. המרכיב השני של עוצמה, ואנחנו יותר ויותר ערים לזה, הם מגבלות העוצמה, מגבלות הפעלת הכוח. אנחנו ראינו בעזה, אנחנו רואים את זה בעיקר ב10 שנים האחרונות, אנחנו יותר ויותר מתמודדים עם בעיות של מגבלות הכוח. אנחנו היום עומדים מול מה שנקרא המלחמה האסימטרית, שמגבלות הכוח הולכות וגוברות והן יותר ויותר חמורות. ולהגיד שזה לא פייר ולא הוגן ולא צודק,
זה לשים את הראש באדמה ולא להבין את המערכת כולה. זאת אומרת, צריך להתמודד עם מגבלות העוצמה ולהפעיל את האסטרטגיה הישראלית על פי המגבלה הזאת, לדעת מאיפה אתה יכול להשתמש בכוח ואיפה שאתה לא יכול להשתמש בכוח. זה נכון היה לארצות הברית, נכון לברית המעצות, נכון היה למעצמות גדולות מאיתנו. המרכיב השלישי והמאוד מאוד מרכזי לבניית עוצמה היא בניית קואליציות וברית. עכשיו יש לזה שני מרכיבים. יש לזה מרכיב של בניית קואליציה לעצמי ובניית קואליציה לצד השני. זאת אומרת, האסון, אם אני דוחף את הארגומנטציה הזאת בצורה יותר קיצונית, האסון של המשט היה שהחמאס הצליח לבנות קואליציה סופר רחבה עם הרבה מאוד בעלי ברית שלנו, מדינות אירופה, עם חלק של הצמרת האינטלקטואלית המערבית. גם מבחינה אידיאולוגית קונספטואלית, גם מבחינת של הקואליציה הרחבה מאוד, זאת אומרת, מה שאנחנו היינו אומרים בצרק, ציר הרשע התחבר עם הרבה מאוד גורמים שלהם בעלות ברית שלנו. עכשיו, אני לא נותן לכם שיעור בהיסטוריה, אבל מי שמכיר היסטוריה, בשלישי בינואר 1919, זה היה מזמן, בשלישי בינואר 1919, חיים ויצמן חתם עם פייסל, עם האח של הסבא של חוסיין. איך? פייסל? לא, פייסל ההאשמי. פייסל ההאשמי, פייסל מי שהיה אחר כך מלך עיראק, חתם על הסכם פייסל ויצמן. לא הייתה לנו שום כוח ביטחוני עצמי בתקופה הזאת. מגבלות הכוח לא היו בגלל שלא היה לנו כוח, אבל הוא בנה מערכת קואליציונית רצינית מאוד שאפשרה בניית היישוב. אז צריך להבין ששלושת המרכיבים האלה הן שלושת המרכיבים של עוצמה. אם ישראל רוצה לשרוד באזור, אוי לנו, אוי ובוי לנו אם אנחנו מניחים שאנחנו לא צריכים להסתמך לא על המרכיב השני, לא על המרכיב השלישי. אנחנו צריכים לבנות את עוצמה הישראלית, ואוסלו בונה את אוסלה הישראלית על שלושת מרכיבי העוצמה. ולכן מגדילה את עוצמתה של ישראל, לא מצמצמת אותה. והיום זה יותר דרוש מפני פעם. אנחנו היום נדבר על זה, אנחנו בקרע אסטרטגי אמיתי ועמוק מול ארצות הברית. למרות מי שאומר שאובמה הוא חוסיין והוא מוסלמי, לכן זה קורה, אין לו מושג מי שאומר את זה. אני מדבר עם המנהיגות הצבאית האמריקאית כבר מ-2004, 2005, 2006. כל מה שנאמר עכשיו אני שמעתי ב-2005, 2006, 2007. אני יכול להסביר למה ואיך. זאת אומרת, אנחנו חייבים היה מאיר דגן, שלא השמאלני הכי גדול שאני מכיר, שאמר שיש קרע אמיתי אסטרטגי בינינו וזה מאיים על ההרתעה שלנו. היה השגריר שלנו בוושינגטון שאומר שיש טקטונית שיפטס בינינו ובין ארצות הברית. יש פה במערכת הקואליציונית בין ישראל ובעלות הברית שלה, יש בעיות אמיתיות שצריך לבנות אותה. אוסלו נתן תשובה מאוד מאוד טובה לזה. והמשך של אוסלו, המשך של הליכה לקראת פתרון של שתי מדינות, נותן תשובה מאוד מאוד טובה לזה. אבל צריך, זאת אומרת, אסטרטגיה, אם רוצים להבין האסטרטגיה הבסיסית של אוסלו, היא מורכבת על שני הבסיסים האלה. הבסיס שאנחנו רוצים להבטיח לעם היהודי את זכות הגדרה עצמית במולדתו, בגבולות מוכרים ומוסכמים, בפתרון בסופו של דבר של שתי מדינות, ואנחנו רוצים לבנות את עוצמתנו במערכת של שלושת המרכיבים של עוצמה, ולא רק במרכיב אחד של עוצמה. זאת תפיסת היסוד של אוסלו. עכשיו, כדי להבין את תפיסת היסוד האסטרטגית, צריך להבין טיפה גם את ההקשר ההיסטורי של אותה תקופה. ומוכרח להגיד את ההקשר ההיסטורי של הכניסה שלי לתוך הפעילות הזאת. זאת אומרת, חומייני הגיע לאיראן חמישה חודשים אחרי שממשלת ישראל חתמה על הסכמי קמפ דיוויד
עם מצרים. והבסיס התפיסתי לאוסלו, הבסיס התפיסתי להליכה להסדרי שלום במזרח התיכון, נוצרו, נבנו, הוסכמו בהסכמי קמפ דיוויד שחתמנו, שמנחם בגין וסאדאת והנשיא קרטר חתמו עליהם ב-17 בספטמבר 1978. עכשיו, צריך להבין להסכמי קמפ דיוויד יש שלושה מרכיבים. הסכמי קמפ דיוויד מבחינתו של הנשיא סאדאת הם הסכם לשלום כולל בין ישראל וכל שכנותיה וכל העולם הערבי. המרכיב הראשון הוא הסדר דו-שלבי בינינו ובין הפלסטינאים. הסדר דו-שלבי שבשלב הראשון הולכים לממשל עצמי, שזה לא, שאנחנו אמרנו אוטונומיה, אבל המינוחים האנגלים הם קובעים self-government, self-government, Palestinian self-government, זה השלב הראשון, ומשם הולכים לשלב השני להסדר הקבע, ואני אין לי זמן לשבת איתכם ולקרוא את הסכמי קמפ דיוויד, אבל הייתי יושב איתכם וקורא את הסכמי קמפ דיוויד, הייתי מוכיח לכם בקמפ דיוויד נוסדה המדינה הפלסטינאית. איך עשיתם את זה? נוסדה המדינה הפלסטינאית בצורה חד משמעית. אי אפשר לתאר שממשל עצמי הפלסטיני, עם מצרים, עם ירדנים, בלי מצרים, בלי ירדנים, ינהל מסע המתן על הבסיס של 242, טריטוריה תמורת שלום, שטחים תמורת שלום, ולא יכריז על מדינה פלסטינאית. אומרת, בהסכמי קמפ דיוויד נוצר הגרעין, הבסיס למסע המתן, להמשך של המסע המתן מול הפלסטינאים, ובסופו של דבר לפתרון של שתי מדינות. אם בגין רצה בכך או לא רצה בכך. אם היטו אותו במקומות אחרים גם כן או לא היטו אותו, זה מה שאומר הטקסט, זה מה שממשלת ישראל התחייבה עליה. מי שהבין את זה אז היה יצחק שמיר, שלא תמיד תרם להתקדמות, אבל לא חשוב, זה סיפור אחר. אבל זה המרכיב הראשון של הסכמי קמפ דיוויד. המרכיב השני של הסכמי דיוויד זה הסכם שלום עם מצרים, והממשלה שלנו או ששיקרה לעצמה או שהטעה את העם במודיעין, אמרה שזה הסכם נפרד מול מצרים, לא דבר, לא דובים ולא יער, זה שלושה מרכיבים. והמרכיב השלישי קובע את התנאים, הקווים המנחים להסדר שלום בינינו בין הירדנים, בינינו בין הסורים, בינינו בין לבנון. בצורה חד משמעית שהם מאוד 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 חשובים להיום, יש להם השלכות על היום. עכשיו, מי שאומרת, מ-78-79 ואילך, הניסיון היה בנוי על ללכת למימוש של הסכמי קמפ דיוויד, והממשלה הישראלית התחייבה לכך, ואחר כך גם, לא רוצה לתאר לכם את כל התהליך המדיני, לזה אין לי זמן, אבל גם בסופו של דבר, היא נקראה לעשות גם ככה על ידי האמריקאים. ואם אני טיפה פולמי, אני אגיד מילה קשה מאוד, ואני חושב שבמה שאני אגיד עכשיו, חלק של הבעיה הבסיסית של ההבנה הבסיסית בתוך הציבור על מה שאנחנו מדברים. הטקסט של הסכמי קמפ דיוויד המחייב הוא הטקסט באנגלית, לא בערבית, לא בעברית, חד משמעית. זה בכלל אין ספק. עכשיו, המשפט, we recognize the just requirements of the Palestinian people, the legitimate rights and the just requirements of the Palestinian people, we recognize the legitimate rights of the Palestinian people and their just requirements. תורגם לעברית, אנחנו מכירים בזכויות הלגיטימיות של ערבי ארץ ישראל. שהתרגום לעברית הוא הטיה חד משמעית של ההתחייבות הישראלית שניתנה בהסכמי קמפ דיוויד. וחלק של הבעיה שמול כלפי חוץ, אם אנחנו מדברים על הצורך לבנות קואליציה מול מבחוץ, אף אחד לא מכיר בטקסט בעברית. האמריקאים מכירים בטקסט באנגלית, הם יודעים יותר טוב אנגלית מאשר עברית משום מה. אבל גם המצרים, גם הירדנים, גם הפלסטינאים. ולכן קוראים לנו לסדר ואומרים, תראו, זה מה שחתמתם, בואו תראו איך אתם יכולים לממש את זה. מה שבגין אמר,
מה שבגין, אני חושב שטקטית קמפ דיוויד ניצחון ענק בשביל בגין, אסטרטגית, באופן אסטרטגי, הסכמי קמפ דיוויד ניצחון ענק בשביל סאדאת. ובסוף האסטרטגיה קובעת ולא הטקטיקה. בגין אמר, I recognize the legitimate rights that I recognize. הוא אומר, אלה שאני מכיר בהם, לא legitimate rights שמישהו אחר חושב. טכנית הוא צדק. טכנית הטקסט מאפשר לו legitimate rights that will be agreed upon. אבל בפועל אתה עומד מול קהילה בינלאומית, אתה עומד מול מערכת שאתה רוצה לבנות איתם קואליציה, הם יגידו לך, רגע אחת, יש בהסכמי קמפ דיוויד, אני ספרתי פעם, אבל נדמה לי 28 פעמים כתוב 242, territory for peace. ה-legitimate rights בנויים על 242, territory for peace. אתה לא יכול להגיד לא. אתה לא יכול סתם לעשות legitimate rights מה שבא לך. זה בתוך, זה יותר מעל פי 242, בסופו של דבר במסע המתן אתה צריך להגיע להסכם עם הצד השני. עכשיו, קצת על דרך הפעולה ש... אני נקטתי בה ואני עומד בראש של קבוצה שנוקטת בה היום. וזה השאלה השנייה, איך אנשי אוניברסיטה יכולים לתרום לתהליך. ולפי דתי, יש שתי מרכיבים שמה שנקרא Track 2, ערוץ 2. יש מה שנקרא Policy Planning, התכנון המדיני, ויש גם מסע מתן בערוץ, ב-Track 2. לפי דעתי צריך שלוש תכונות. ועם שלוש התכונות אפשר ללכת על הציור הזה. התכונה הראשונה, אתה צריך להבין קצת אסטרטגיה. אתה צריך להבין על מה אתה מדבר, איפה אתה נמצא, איפה אתה מדבר, ואיזה מגבלות, ולא לחיות בחיי חלומות, ולא להיות עם הרגליים על אדמה. הדבר השני שאתה צריך, גישה, access, למקבלי החלטות. אוסלו נסע בגישה מאוד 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 קובעה לפרס ולרבין. זה עקף את המערכת, אני משלם עד היום הזה מחיר על זה, אבל זה נסע, יש גישה מאוד מאוד קובעה למקבלי החלטות. זה גישה צריך להיות ככה שאתה יכול להתווכח איתם, שאתה לא מקבל כל דבר, אלא שאתה יכול להיכנס איתם לדו שיח, ולחשוב איתם ביחד, ונותנים לך איזשהו מרחב. והמרכיב השלישי, יש הרבה מאוד אנשים שיש להם את שני המרכיבים הראשונים. אני אמרתי לפרופסור בני מילה בשיחה המקדימה, שיש תכונה שאני מתגאה בה, שיש למעטים, וזה טיפה צניעות. טיפה צניעות, אתה צריך לדעת שאתה לא, אין לך לגיטימציה לקבל החלטות. אתה לא בין מקבלי החלטות. ואתה צריך להתאים. אפילו אם אתה יודע שעושים שגיאות. על כמה דברים רצוי להיאבק, והיו דברים שהייתי רוצה, לא נאבקתי עליהם וצדקתי, אבל בגדול אתה רוצה, אתה צריך לדעת שאתה לא מקבל החלטות, אלא אתה צריך להתאים את התוכניות, את החשיבה, את התרומה, את האינפוטים לתוך היכולות הפוליטיות של מקבלי החלטות וגם לתוך קצת החשיבה שלהם. ואז התהליך שאני מציע אותו, לעשות אותו גם בעיקר בתכנון מדיני, הוא מעגלי. אתה בא עם רעיון בסיסי. אני באתי עם רעיון לקרייסקי ואמרתי, בוא נראה פיתוח כלכלי בגדה המערבית ועזה כבסיס לעבוד עם זה. אתה בא עם רעיון מדיני, ואחר כך אתה עובר ורואה מה כל אחד חושב על זה, וכל עוד שאתה בודק את זה מול המערכת הישראלית, מול המערכת הפלסטינאית, מול המערכת הירדנית, הקונספט גם מתגבש וגם משתנה. ואתה יוצר קונספט בסיסי שעשוי לעבוד. אני ב-1990 הקמנו את ECF, וקיבלנו
הפרויקט הראשון מהקהילה האירופאית. ובפרויקט הראשון של הקהילה האירופאית היו שלושה מרכיבים, אבל הייתי צריך לעבוד על מהם התנאים למסע המתן, מה יכול להיות מודלים למסע המתן. פיתחתי שלושה מודלים שונים. אחת מהם היה אוסלו. הלכתי למנהיגות הפלסטינאית בשטחים, הלכתי ללשכת ראש הממשלה יצחק שמיר, קצת למפלגת עבודה, שזה היה קל, ומצאתי משהו מאוד מאוד מעניין, שבנושא, בנושא של הדרגתיות, עכשיו, צריך להבין שאחרי הסכמי קמפ דייוויד, היו עד 91 שלושה ניסיונות להגיע להסדר ביניים, להסדר של ממשל עצמי. הניסיון הראשון היה עם מצרים, נכשל בדצמבר 81. הניסיון השני היה מול ירדן, הצליח באפריל 87, אבל ראש הממשלה יצחק שמיר הכשיל אותו. הניסיון השלישי היה מול המנהיגות הפנימית, שזה כבר היה לי חלק בזה, וזה גם נכשל בצורה די דרמטית. היה לנו ניסיון עם המסע המתן, ידענו מה המרכיבים השונים, וגיבשתי את רעיון ההדרגתיות. וגם שמיר וגם הפלסטינאים קיבלו את רעיון ההדרגתיות, שאתה הולך צדים צדים, אין לי זמן להסביר לכם בדיוק איזה בעיות זה פתר, אז זה פתר את כל הבעיות של, לא את בעיות היסוד, אבל זה פתר את הרבה מאוד בעיות שהיו במסע המתן כדי להגיע לשלב הראשון. ואז אתה בצורה כזאת, בסיבוב כזה נבנה הקונספט של אוסלו. הייתה שם תופעה אחרת. היו, בהידברות מול הפלסטינאים, אני אמרתי לפלסטינאים, תראו, אתם רוצים זכות הגדרה עצמית. ה-legitimate rights for Palestinian people בעיניים שלכם זה זכות הגדרה עצמית. בזכות ההגדרה העצמית, תתארו לעצמכם שזה ארון ענק, עם הרבה מדפים. יש מדפים שבחיים לא תקבלו אותם. להביא את צבא עיראק לטול כרם כדי לתקוף את נתניהו, לא את נתניהו, לתקוף את נתניה, זה בחיים לא יהיה לכם. תהיה לכם מדינה, תהיה לכם מה שזה, זה לא יהיה לכם. יש מדפים, יש מקומות בתוך העירון הזה שבזכות ההגדרה עצמית אף פעם לא יהיה לכם. יש מדפים שאתם יכולים לקבל היום, יש מדפים שתוכלו לקבל אחר כך. מה שנוצר מההידברות הזאת הייתה השיחה של self-empowerment. אם אתם תקראו את השפה של אוסלו, יש water authority, יש electricity authority, יש את השפה של empowerment. של חיזוק ושל עצמי בפנים, זה גם נבנה בתוך התכנון הזה. גם זה נכנס לזה. ומה שעוד נכנס הייתה תופעה אחרת. אני נתתי לפלסטינאים השונים את הנייר, וקיבלתי מפלסטינאי אחת, קיבלתי את הנייר מתוקן בעת אדומה. ואמרו חלקית, אני כבר לא הייתי ילד. אני נעלבתי. אז אני נלפתי, מישהו מתקן לך בעת אדומה, אתה מרגיש, מרגיש כמו בכיתה א', אבל לקח לי יומיים להבין שהוא תיקן לי את השפה, הוא נתן לי שפה של המסע המתן. נתן לי, זאת אומרת, המערכת הזאת בעבר ובבנייה של אוסלו אפשרה לבנות את הקונספט, לבנות את השפה ואת הטכניקה. את הטכניקה שאיך בונים דבר כזה, אנחנו בנינו שלוש שנים קודם של הידברות, שאני הייתי הולך מול הרשות, מול המנהיגות הפלסטינאית, פייסל, עכשיו זה פייסל חוסייני, פייסל חוסייני וחנן אשראווי, והייתי מגיע ליוסי ביילין ולפרס, ופרס אחר כך לשמיר, וככה נבנה המערכת של ההידברות. עכשיו, אנחנו עובדים היום על אותה מערכת, על מערכת הזאת, ובסופו של דבר, אם רוצים לעבוד בטרק 2, לתכנן, לפי עניות דתי הלא צנועה, יש הרבה אנשים שמתרמרים לעשות את זה ולא יודעים לעשות את זה. יש
קבוצה של אנשים שהם אסטרטגים גדולים, עם ניסיון רב מאוד, אבל אין להם את העניבה, אין להם את הצניות לעשות את זה, להוכיל לתוך מול המערכת. צריך לדעת איך לעשות את זה, אבל זה כלי מאוד מאוד חשוב. יש היום תהליך היסטורי באופן בסיסי מדאיג, שיש הפרטה של תהליכים מדיניים לתוך עמותות שונות ואוניברסיטות, וזה לכן הדרישה לטרק 2, לערוץ שני, הולך וגובר. אבל זאת השיטה שאפשר לעבוד עליה. יכול לתת לזה הרבה יותר, אבל בזה תזמינו אותי להרצאה נוספת. אני חושב שאני עניתי על שני הפרקים הראשונים. זאת אומרת, השאלה הראשונה הייתה מה המהות של האסטרטגיה של אוסלו. השאלה השנייה הייתה מהו, איך כאיש אקדמיה אתה נכנס לתוך מערכת כזאת, היא קונספטואלית, גם במקרה הזה עניתי לכם גם קצת אישי. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על תהליך אוסלו, מה הם הלקחים שאנחנו יכולים ללמוד? לפי עניות דעתי יש חמישה לקחים מאוד מרכזיים. אחת, מאוד חיובי, אני חושב, הישג היסטורי של אוסלו, וארבע הערות ביקורתיות, יש להם השלכות על מה שקורה בשנים האחרונות. תראו, כשאני הגעתי, אני הגעתי לא לאוסלו, אבל לנורווגיה, פעם ראשונה, יום אחרי שבוטל החוק לאיסור המפגשים, ב-21 בינואר 1993. הגעתי עם מי שהיה תלמיד שלי, רון פונדק, וכשהגענו לשם, לי היה ברור לחלוטין שהסכמי קמפ דיוויד במסע המתן מול הפלסטינאים מביא לפתרון של שתי מדינות. זה לא היה ברור לשמעון פרס, זה היה יותר ברור, לא לחלוטין ברור לרבין. לפרס לקח 4 שנים נוספות להגיע לזה, הוא היה בשביל פתרון, מה שהוא קרא, פתרון פונקציונלי. מורכב מאוד, אני יודעתי מורכב מדי. רבין היה קרוב לזה, רבין אמר הרבה לפני כן שהוא רוצה לבקר בגוש עציון עם ויזה ועם דרכון. זאת אומרת, הייתה לו התחושה הטריטוריאלית, אבל רבין לא יכול היה לממש את זה. זאת אומרת, אנחנו בינואר 1993 היינו מיעוט. היום תפיסת של פתרון לשתי מדינות, הקו החוצה עובר את חוצה את הליכוד. יש בליכוד, ואני אתחיל לדבר עליו, יש את חוטובלי ומישה ארנס, ויש חלק מהמתנחלים שרוצים פתרון של מדינה אחת. אני מעריך שראש הממשלה רוצה פתרון של שתי מדינות, זה מה שהוא אומר. יש לזה השלכות אדירות שהוא אומר את זה, ואני אתייחס לזה. אבל אוסלו שבר, זה חלק, זה הסיבה שאוסלו כל כך שנו. אוסלו שבר את החלום של ארץ ישראל השלמה. אוסלו הקים את הרשות, גרם לכך שהוקמה הרשות הפלסטינאית בגדה המערבית ובעזה. וברור הוא שזה בניגוד לתפיסת של ארץ ישראל השלמה. ולאט לאט בתהליך שהיה השמאל כמעט חוסל פוליטית, אבל יותר יותר שרון הלך לפתרון של שתי מדינות בזה שהוא חילק את הליכוד פעם ראשונה. לפי דעתי, אם אנחנו הולכים הלאה, אם נתניהו רוצה את זה, לא רוצה את זה, זה יביא לחתך בליכוד, בגלל שלא יכול להיות אחרת.
לא יכול להיות אחרת, בגלל שהחצייה האמיתית היא שם. לא, מבחינה הזאת, אוסלו הצלחה גדולה מאוד. אוסלו הצלחה אסטרטגית גדולה מאוד. תפיסת היסוד של אוסלו, של פתרון של שתי מדינות, מתקפלת על ידי יותר יותר הקונצנזוס החלקי. בדרום אפריקה דיברו על sufficient consensus, לא קונצנזוס מלא. אצל יהודים להגיע לקונצנזוס מלא is too much. אבל לקונצנזוס חלקי די משמעותי בעם ישראל. המאבק עוד לפנינו, אבל העמדות הן די ברורות. היו ארבע בעיות יסוד באוסלו. הנרטיב הישראלי הציוני הוא היה שב-1921 אנחנו הקמנו את המדינה שבדרך, ומ-1921 עד 1948 אנחנו בנינו את כל מוסדות המדינה, שהייתה הכרזת המדינה, המדינה הייתה מוכנה. כל מיני בעיות, אבל המנגנון המוסדי היה שם. הנרטיב הפלסטיני הוא נרטיב של שיבה. התנועה המהפכנית הפלסטינית נוצרה סביב רעיון השיבה לפלסטין. והרעיון להקים מדינה לא היה שם ביסוד. אנחנו הנחנו שלמציאות תחייב את ערפאת ללכת ולהקים את מוסדות המדינה, ולהקים תודעה של מדינה. אמת היא, אני מוכרח להגיד שזה לא מוסיף לניתוח ההיסטורי, אלא לניתוח האסטרטגי טיפה, בהצעה שאני שמתי על השולחן בנורווגיה, של תוכנית אוסלו המקורית, היו שני דברים שלא קרו אחר כך ושרבין שינה. אני מבין אותו שהוא שינה אותם, אני חושב שאני צדקתי והוא טעה, אבל זה... מה שהיה במקור היה שהאוטונומיה בעזה וביריחו, קודם היה רק מדובר על עזה, האוטונומיה בעזה תנוהל על ידי טרסטי בינלאומי, על ידי גורם בינלאומי. הגורם הבינלאומי יקים את המנגנון המדינתי, וערפאת יעסוק במסע המתן על הסדר הקבע. זה הייתה תפיסת היסוד. תפיסת היסוד הלכה בחזרה על מה שהייתה יוזמת שולץ ממרץ 88, שיש הדרגתיות מאוד מעניינת של זרימה להסדר הקבע מיד, בלי הקמת הרשות. אבל אם אני הוספתי לזה ניהול הבינלאומי, האמת היא שהנשיא הנוכחי צרח עליי על הנושא הזה. דיברנו על זה דווקא בעיתונות, על זה, הוא הציג את העמדה שלו, שהיא לגיטימית מאוד ופוליטית מובנת מאוד. אבל אמרתי לפרס שזה ייקח לי 5 דקות לשכנע את אבו עלה לשנות את זה, ולקח לי דקה. לקח לי דקה לעזור להוריד מזה, בגלל שקל מאוד לשכנע שהם ינהלו את זה ולא מישהו אחר. לצערי הרב, אבל היו עוד כמה דברים כאלה. אבל ערפאת, זאת אומרת, המהות של מדינה היא מונופול על השימוש בכוח. לערפאת היו 10 ארגונים בגדה, 10 בעזה, והוא אהב לשחק ביניהם. וכוחו נבע מהמשחקים הללו. והוא המשיך לשחק את המשחקים האלה לכל אורך הדרך. עכשיו, באמת, אין לי זמן להיכנס לזה, הוא בנה 3 חוקות, החוקה של הרשות, החוקה של פתח, החוקה של אשף, וההחלטות האמיתיות התקבלו מחוץ לשלושת המערכות הללו, בחצר הפרטי שלו, שהוא שלט על כל מה שיש. והוא בנה, הוא מה דגם של, אני לא יודע אם יש דגם של אנטי-מדינה, אבל דגם של אנטי-מדינה. אני אתן לכם אולי דוגמה אחת של הטירוף הזה, של זה היה תפקיד. באוסלו קיבלנו מרבין הנחיה שבנושאים הכלכליים
תנו לפלסטינאים להגיד מה שהם רוצים, whatever they want, מה שהם לא רוצים הם יכולים לקבל. ואבו עלה אמר, בסדר, תנהלו את ההידברות הזאת עם אבו קוש. שגריר, היום הוא נדמה לי שגריר בדנמרק. ואבו קוש עשה לנו את המוות. ובסוף הושבנו אותו בפינה, ואומרנו, תראה, אתה סתם מבזבז את הזמן היקר שלכם ושלנו, אנחנו שואלים אתכם מה אתם רוצים, תגיד מה שאתם רוצים, ונסגור את הסיפור. מה העניין הגדול? והוא כמעט התחיל לפקוט. הוא אומר, מה אתה מצב כל כך קשה? הוא אומר, ערפאת נתן לי את ההוראה לעשות בדיוק את ההפך, מה שאבו עלה אומר לי לעשות. הוא אומר, ערפאת, זה הייתה אמצעי שליטה, שכך הוא שמר על השליטה הבלעדיות שלנו. הפלסטינאים סיפרו לנו דרכה שפעיל אשף רוצה לטוס מסאו פאולו לריו דה ג'נרו, הוא צריך להגיע לטוניס לקבל את החתימה שהוא מותר לו לקנות את הכרטיס. הייתה העובדה שלא הוקמו מוסדות המדינה גרמה לזה שלא הייתה לגיטימציה לא בצד הפלסטיני ולא בצד הישראלי ללכת לפתרון של שתי מדינות. זה חתר תחת הלגיטימציה בשני הצדדים. הבעיה השנייה היא הביטחון. אני לא צריך להגיד לכם שמעשי הטרור לא צומצמו, במידה גדולה מאוד הפכו להיות יותר חמורים. הייתה לנו תמיכה של 70, מעל 70% בהסכמי אוסלו באוקטובר, נובמבר 93. בדצמבר 94, אחרי בית ליט, זה ירד ל-20-20, אחרי מעשי הטרור, היום מעשי הטרור של קו 5 בדיזנגוף, וזה מעשי טרור בבית ליט, ואחרי מעשי טרור בבית ליט, לא רק שהתמיכה ברבין ירדה ל-21-22% מ-75% או משהו כזה, אלא גם זה נתן לגיטימציה לגורמים הכי נוראים בחברה הישראלית ללכת ולתכנן את רצח ראש הממשלה. אתם צפיתם את זה? אני מוכרח להגיד, אבסולוטלי לא. אני גם לא המודיעין? איך? גם לא המודיעין? אני לא, אל תשאל אותי מודיעין או מוסד. זה כל כך נורא. אבל נושא הביטחון, אני יכול להיכנס יותר לזה, היה איזה היגיון מעבר להיריון של העוצמה הבסיסית, שבסופו של דבר ערפאת יצטרך לעשות סדר. הוא עשה בסופו של דבר, הוא אומרת, באוטובוס 18-2 השני, בסוף פברואר, התחלת מרץ 1996, אחרי זה, ערפאת הבהיר מסרים לפרס, אחת דרכי, כמה מדרכים האחרון, אני אשתף פעולה ביטחונית איתכם באופן מלא. זה קורה, זה מתחיל לקרות ממרץ 96, ונוצר שיתוף פעולה מאוד מעניין, אבל עד אז כל הנזק נגרם, ואז כבר. הבעיה השלישית הייתה בעיות ההתנחלויות. על פי האות הכתובה בהסכמי אוסלו, ההתנחלויות הן בתחום שלנו, בתחום השיפוט הישראלי, ומותר היה לנו לבנות יותר התנחלויות. הרוח, המשמעות של הסכמי אוסלו היה שהיו 90,000 מתנחלים ב-1993, אחרי החמש שנים שנגמרו במאי 1999, בגלל שהספירה מתחילה במאי 94, במאי 99 היו צריכים להיות 40,000 מתנחלים, היו 200,000. העובדה ש... היו צריכים להיות עוד 40,000? או לצמצם? הרוח היו שחתמנו להסכמי קמפ דיוויד ב-78, היו 6,000 מתנחלים סך הכל. 6,000 מתנחלים היה לנו היום שלום. היום יש לנו 300,000 מחוץ לירושלים. דבר שמקשה באופן נורא על פתרון של שתי מדינות.
בניית ההתנחלויות חתרה תחת הלגיטימציה של הצד הפלסטיני להגיע איתנו להסכם. זה פגע באימון של העם הפלסטיני שאנחנו רוצים לצאת משם ואנחנו רוצים להגיע להסדר איתם אמיתי. לכן זה ערער את המלאך. היו ברוך גולדשטיין, היו דברים נוספים שהיו. והגורם הרביעי, הגורם הרביעי הייתה הנחת יסוד בהסכמי קמפ דיוויד וגם בהסכמי אוסלו של המעבר, המעבר מהסדר ביניים להסדר הקבע יהיה שלב, יהיה יציף ללא שפיכת דמים, שפיכות דמים. זה סיפור ארוך מה קרה ב-99, 2000. היה ניסיון אמיתי להגיע להסדר הקבע עם הפלסטינאים. המסע המתן נוהל על פי הבנתי בצורה, אני מחפש מילה, כושלת. זאת מחמאה, המילה הכושלת היא מחמאה. המסע מתן נוהל בצורה מאוד מאוד בעייתית. לערפאת תמיד היו שלוש מסלולים אפשריים, ללכת במקרה הזה, ללכת להסדר איתנו. מתברר שהוא לא רוצה ולא מוכן ללכת להסדר שהיה אפשר היה להגיע. ללכת להסדר של שלבים עוד שנתיים, ללכת למשהו אחר שהוא הציע וברק סירב, או ללכת למאבק אלים. הוא לא רצה את א', ברק לא רצה את ב', אז הוא הלך על ג'. אין לי ספק, היו לנו ידיעות מקדימות לזה שחלק של המערכת הפלסטינית, לא כולה, חלק של המערכת הפלסטינית, תכננה מלאך של אלימות נגד ישראל. והביקור של שרון בהר הבית הייתה המתלה, לא הסיבה האמיתית. עשו שם שקיעות אחרות, אבל אבו מאזן הודיע שההחלטה ללכת לאינתיפאד אל-אקסא, לאינתיפאד השנייה, הייתה שקיעה פלסטינאית חמורה מאוד. אנחנו שילמנו מחיר ענק עבור זה, הפלסטינאים שילמו מחירות יותר גדול לזה. אבל אלה, אין בכלל ספק שאלה הלקחים מאוסלו. ואם אתם בודקים מה שקרה אחרי 2000, הלקחים האלה נלמדו בהמשך הדרך. הפרדיגמה של שתי מדינות הלך והתחזק. הפרדיגמה של בניית מדינה הולך ומתחזק. השינוי הגדול חל ביוני 2007. ביוני 2007 יש פוטש, אם אתם רוצים, הפיכה של החמאס בעזה. הם זורקים את חלק מאנשי הפתח מקומה 19, תופסים את השלטון באמצעי כוח. יש נרטיב אחר, אבל זה אחד הנרטיבים. והתוצאה היא שסלאם פיאד מתמנה כראש ממשלת הרשות הפלסטינאית, והוא מתחיל, הוא בא, הוא היה פקיד בכיר ב-IMF, בקרן המטבע הבינלאומי, והוא בא מהתחום הפיסקלי, הכלכלי, והדבר הראשון שהוא עשה היה להתחיל להשתלט על ההכנסה של המערכת אנשי הביטחון. אם תחת ערפאת לקבוצות הביטחוניות השונות, אנחנו מכירים את השמות של כולם, היו אחוזות. אני יודע, דחלן היו לו הכנסות של מעבר קרני, לג'יבריל היו הכנסות של מעבר אלנבי, וכך הלאה והלאה. במקום לקבל את ההכנסות
מאיזושהי אחוזה פיידלית כזאת, סלאם פיאד מחליט שכולם יקבלו, הוא יכין לכולם חשבון בנק, והוא יעביר לכל אחת את המשכורת החודשית בחשבון, בחשבון בנק שלו. זה הולך ביחד עם החלטה, עם מה שהיה תהליך אנפוליס באותה תקופה. באנפוליס יש ועידה גדולה מאוד בנובמבר 2007 באנפוליס בארצות הברית, ואני יודע, נשיא ארצות הברית, שרת החוץ ארצות הברית, היו שתי ממשלות בארצות הברית באותה תקופה, הממשלה של קונדוליסה רייס תחת בוש, ממנה שלושה גנרלים כדי לדאוג לבנייה של מדינה פלסטינאית. ג'נרל ג'ונס, ג'יימס ג'ונס, לראות איך אתה בונה הסדר ביטחוני של שתי מדינות ואתה דואג לביטחון ישראל. ג'נרל פול סלווה, איך אתה מממש את מפת הדרכים. וג'נרל דייטן, איך אתה בונה את הביטחון הפלסטיני בצורה מקצועית. והשילוב בין הנהגתו של סלאם פיאד והתמיכה האמריקאית ועצם שיתוף הפעולה של צה"ל, הרמטכ"ל הנוכחי, אמר את המשפט החשוב, הם יעשו יותר, אנחנו נעשה פחות. בואו נראה כמה שהמערכת הביטחונית הפלסטינאית יכולה להתחיל לבנות את המדינה שלה, המדינה שבדרך. ותחת פיאד, יותר מאוחר, עוד שנה, לפני שנה וחצי, פיאד יוצא עם תוכנית ואומר, תוכנית פיאד היא בניית מדינה פלסטינאית היום. ונסע די הרבה בשטחים כדי לעשות את זה, די בשיתוף פעולה מול המערכת האמריקאית ומול המערכת הביטחונית הישראלית. וזה יוצר תחושה, יש יותר תחושה של בניית מדינה בצד הפלסטיני, לא אצל כולם. לא אצל כולם. אנחנו מחלקים את הקבוצות הפלסטיניות לארבע מגזרים שונים, אז הרשות הפלסטינית רוצה לבנות מדינה. החמאס, לפי דעתי, הוא יעשה כל דבר כדי למנוע את זה. הדיאספורה, הפלסטינים בגלות, רואים בזה דבר רע, ולמגזר ערבי בישראל יש בעיה עם זה. אבל תפיסה של בניית המדינה הולך ומתחזק ברשות הפלסטינית, ובשלוש השנים האחרונות נעשתה התקדמות מאוד מאוד משמעותית בתחום הזה. ביטחון מול טרור. האמת היא שבגדה המערבית נבנה לא מעט ביטחון. באיזשהו שילוב לא מאוד מאוד בעייתי של 60% של הרשתות נגד הטרור הם על ידי הפלסטינאים, 40% היום על ידינו, וצריך לשנות את זה יותר עוד לטובתם. אבל בגדול יש לנו יציבות ושקט בגדה המערבית. אני לא חושב שזה דבר שניתן ואפשר להבטיח אותו לעולם ועד. יש לזה דינמיקה של עצמה, ואם אין התקדמות, יש נסיגה. אבל הישג מאוד משמעותי בזה. קשה להגיד אותו דבר על עזה. בעזה סיפור נופת, ונצטרך לטפל בזה בדרך אחרת. המעצמות עמדו על הקפאת התנחלויות. ראש הממשלה הנוכחי הסכים, לפי דעתי בתנאים לא אינטליגנטיים, להקפיא את התנחלויות. אנחנו, אני והקבוצה שאני עובד איתה, אמרנו לאמריקאים למשך 4 שנים, אם צריך להגיע להתמודד עם ההתנחלויות, לצמצם אותם, אבל לא על ידי הקפאה מוחלטת, שיוצרים קואליציה רחבה כל כך שאף ממשלה לא יכולה לעמוד בזה. ואנחנו נראה מה קורה בספטמבר. אם לא תהיה הרחבה של המורטוריום או שינוי מוסכם של המורטוריום, אנחנו עומדים לקראת, הולכים לקרות בעיות אמיתיות וצרות לא קטנות. אבל כבר הגוש המתנחלים כבר מתארגן לפריצה דרמטית של הבנייה ולצעדים מאוד מאוד גדולים כדי להבטיח מדינה אחת למדינת ישראל וסוף
המפעל הציוני. הם פעילים מאוד בתחום הזה. אבל יש מודעות לזה שצריך איכשהו לצמצם את הדבר הזה. וצריך לעבוד עם המתנחלים ביחד, בגלל שחלק גדול מהם מבינים את הצורך לעשות את זה. והמעבר הלא אלים מהסדר הביניים להסדר הקבע, אנחנו תפיסתית יותר קרובים להסדר הקבע, לפתרון מה שהיינו אי פעם. אם יהיה לנו את הכוח המדיני לעשות את זה, אינני יודע, הטראג'קטורי, הנטייה הטבעית של קבלת ההחלטות, היא לא מבטיח טובה, אבל ההיגיון הבסיסי כן מבטיח, אבל נראה על זה. עכשיו, יותר יותר ברור שראש, אני לא רוצה להיות מליצי, אבל שראש ממשלת ישראל ביבי נתניהו מדבר, אנחנו רוצים פתרון של שתי מדינות. הוא יושב עם נשיא ארצות הברית בהתחלת יולי, ושניהם יוצאים עם חיוך על השפתיים ואומרים, אנחנו מגיעים לתוך שנתיים לפתרון של שתי מדינות, קרה איזשהו רעידת אדמה בישראל. ואין לי ספק שזה יוצר אתגר עבור חלק של הציבור הישראלי שלא חושב ככה. ואני הייתי בוויכוח, בדו שיח עם אורי אליצור, שהוא ממייסדי גוש אמונים וישע, הייתי באוניברסיטה העברית במאי, לפני חודשיים וחצי. ואני נתתי דברים דומים מה שנתתי פה, ואחר כך הוא דיבר, ואז הוא צייר את הגרף הזה על הלוח. זה לא גרף ממני, אבל זה גרף די מרתק, והיו שם הפתעות בשבילי, למרות שאני שומע את זה מקודם. היה לי דו שיח, לפני שאני אגיע לסרטוט, היה לי דו שיח עם גרשון הכהן. אתם מכירים את יודעים מי זה אלוף? הוא ראש מכללות, שהוא קונספטואלי ורעיוני איש מאוד מעניין. והוא אמר לי, יאיר, איך? גרשון הכהן. אלוף גרשון הכהן. הוא אמר לי, יאיר, אי אפשר לוותר על אף של אדמת מולדת. בסדר. הוא אומר, מה הפתרון? הוא אומר, פתרון הוא מדינה אחת. אמרתי, גרשון, יש לי... הוא הוסיף משהו שדווקא מצא חן בעיניי. הוא אמר לי, אנחנו חלק לא רק של המסורת התרבותית היהודית-נוצרית, אנחנו חלק של המסורת התרבותית היהודית-מוסלמית וגם קצת הנוצרית, אבל עיקר יהודית-מוסלמית. ולכן אנחנו צריכים מדינה אחת. אמרתי לו, שמע, אני... אם זה הפתרון לנכדים שלי וזה אמיתי, אני מוכן ללכת על זה, אבל תן לי תשובה לבעיה אחת קטנה שיש לי. עכשיו אני צריך להגיד שאני גדלתי בחוץ לארץ, אני בגיל 9 החלטתי שאני רוצה לעלות ארצה, בגיל 19 הלכתי למכון למדריכי חו"ל כדי להנהיג את, להיות מנהיגים הצעירים בשומר הצעיר בווינה, ובגיל 23 בסופו של דבר עליתי ארצה. זאת אומרת, אני גדלתי עם הרעיון הציוני, אני צמחתי בתוך התנועה הציונית. אבל בשבילי הרעיון של זכות השיבה של העם היהודי למולדתו הוא חלק אינטגרלי של כל מה שאני מאמין בו. ואני שאלתי, גרשון, תן לי תשובה אחת פשוטה. במדינה אחת, איך אתה מבטיח זכות השיבה לעם היהודי, לארץ ישראל, למולדתו, במדינתו, בגבולות מוכרים ומוזכרים? ולא מבטיח ומונע מהעם הפלסטיני את זכות השיבה שלו לאותה מדינה. תן לי תשובה איך אתה עושה את זה, אני הולך איתך. הוא אומר לי, אין לי תשובה, אני צריך לחשוב על זה. הוא אומר, כל עוד שאתה צריך לחשוב על זה, מבחינתי תשכח על זה, תשכח מזה. עכשיו, הוא צייר את הדבר הזה. והייתה שם, ההפתעה הגדולה שלי היה בטופ. הוא אומר, מדינת אש"ף היא סכנה, היא יכולה לאיים על עצם קיומה של מדינת ישראל. באופן תיאורטי. לא אומר שלא, יש שם ביטחונות, וצריך, בשביל זה יש מסע מתן שאתה בודק מהם הסכנות ונוכל לדבר עליהם. אומר פה הוא אמר, יש מדינה של יאיר הירשפלד, תודה רבה. איך? פה יש מדינה, יש הסדר של שתי מדינות, שמגיעים עליו במסע מתן, שלפי דעתי זה בהישג יד, ואנחנו יותר קרובים ממה שזה נראה.
אומר, למעלה יש המשך המצב הקיים, הוא בלתי ניתן להמשך. זה הייתה ההפתעה הגדולה שלו. הוא אומר, הסטטוס קוו, המשך business as usual, הוא כבר לא אפשרי יותר. business as usual יגרום ליותר יותר בידוד של מדינת ישראל, ויגרום למצבי אפרטהייד הדרום אפריקאים, ולא נוכל לעמוד בזה. הוא קרא לזה אפרטהייד? הוא קרא לזה אפרטהייד. זו הייתה הפתעה גדולה. אמרתי, רגע, אני לא שומע, אני כתוב. ואני מעדיף, אני מעדיף ללכת למדינה אחת. עכשיו, בינתיים, היה מישה ארנס יצא ביציאה. עכשיו, אמת היא שאנחנו בודקים את העם היהודי, העם היהודי יש לו אפיונים של הישרדות, של נרטיבים שונים וגמישות בין הנרטיבים. ויש ארבע נרטיבים שונים. מה זה נרטיב? יש ארבע נרטיבים שונים שאנחנו כולנו קשורים אליהם. אני קשור מאוד לאחד, קצת לשני, בכלל לא לשלישי ולא לרביעי. הראשון הוא הנרטיב של עם. אנחנו מזהים אותנו, מבינים אותנו כעם שיש לו גורל אחת, יש לו היסטוריה אחת, יש לו מסורת אחת, יש לו היסטוריה משותפת, יש כל הדברים האלה. והמשמעות של הציונות להבטיח את עצם קיומו של העם היהודי, שקיים 4,000 שנה, אפשר להתווכח קצת פחות, מי שדתי אמר לי שקצת פחות מ-4,000 שנה, אני מוכן להתפשר על זה. אבל יש נרטיב של העם, שלפי דתי מוביל לפתרון של שתי מדינות. יש נרטיב שני, שהוא מאוד מעניין, שתפקידו של העם היהודי לקחת חלק בתיקון העולם. שאני עשיתי את, שאחרי אוסלו, בן דוד שלי צלצל אליי מארצות הברית ואמר לי, יאיר, עשית את חלקך בתיקון העולם. שזה לא מקרה שיש כל כך הרבה יהודים עוסקים בעמותות הומניטריות, בכל הדברים האלה. יש פה תחושה חזקה מאוד יהודית לעסוק בדברים האלה. אני מאוד, מאוד רואה את זה בגאווה. יש נרטיב שלישי שהזיקה אל ארץ ישראל. שהיא זיקה של 2,000 שנה או יותר, אבל זיקה של אחרי שגורשנו על ידי חוכמתו המוגבלת של בר כוכבא ורבי עקיבא. הזיקה לארץ ישראל, יש יהודים שזיקה לארץ ישראל יותר חשובה להם מאשר הסיפור של הזהות העם. ופה מי שרוצה מדינה אחת, הוא מממש את הזיקה לארץ ישראל, וזה לגיטימי מאוד בעיניי. אני מבין את מבין את העמדה. ויש את הנרטיב הרביעי הודתי, שיש 613 מצוות, ואנחנו בעצם מממשים את עצם יהדותנו בזה שהם מממשים את ה-613 מצוות. לא כל כך מדבר אליי, אני גדלתי במערכת שלו, אבל היא גם מאוד מאוד לגיטימית. שגם למי שעוסק ב-613 מצוות, הסיפור, הזהות העממית היא פחות מרכזית. אז יש לנו בעיה, זאת אומרת, יש פה חצייה אמיתית, והחצייה האמיתית קורית בתוך הליכוד. מה שאנחנו צריכים זה מנהיגות להגיע לשם. לפי דתי, התהליך ההיסטורי מביא, יש בכל זאת, לי המורה אחד גדול, אני לא יודע אם אתם זוכרים אותו, יעקב חזן. הוא אומר לי, יאיר, הבעיה של פרס שהוא לא תמיד מקשיב לעם. אבל צריך תמיד להקשיב. מה באמת הם לוחשי הציבור? ואם בסופו של דבר לוחשי הציבור הם קובעים, אנחנו נגיע להסכם, עם כל הבעיות שהיו בדרך. אני מקווה, אני לא יודע. אני לא, מי שרוצה לצאת בנבואה אחרי שאני לא... עכשיו, אני אעשה משהו שהוא יומרני בצורה בלתי סבירה. אבל זה חשוב כדי לסגור את הדברים. אם אני מדמיין לעצמי את השיחה, היו 80 דקות שנתניהו ואובמה ישבו לבד, ולא יודעים, מלבד
חוק מאוד מאוד מצומצם, אף אחד לא יודע מה היה שם. רק יודעים ששניהם יצאו עם חיוך גדול מאוד על השפתיים. אבל אני מדמיין מה שראש הממשלה אמר לו, הוא היה אומר לו, אני המנהיג שיכול להביא 70% של עם ישראל להסדר של שתי מדינות. אני צריך 4 תנאים. אני צריך הסדר ביטחון ישראלי-אמריקאי מאוד מאוד משמעותי. אני צריך מאבק נגד הספוילרס, בזמן של המסע המתן, לא רק אחר כך. זה אז הלבנון, הצפי דתי בירושלים, צריך להגיד את הדברים האלה על עירה. אני צריך, מה שנקרא באנגלית, buy-in, מעורבות של מדינות ערב תומכות. ואני צריך תנאים על הסדר שאני בסופו של דבר יכול, אני בסופו של דבר יכול להציג לעם ישראל. אינני יודע. אני, הסדר כזה בהישג יד בשנה וחצי, שנתיים הקרובים. שאנחנו יודעים בדיוק מה זה, וזה מחיר גבוה מאוד. זה לא מחירים פשוטים. וזה לא הנחת יסוד של 70% או 80% של הגדה. זה דמיון. זה אחד על אחד. וזה ערב פיס אינישטיב, זה הבי-אין שכל מדינות ערב עושים איתנו הסדרים והולכים לשלום, אומר שזה אחד על אחד. אבל ניתן להגן על אינטרסים הקיומים החיוניים של מדינת ישראל בצורה מאוד מאוד משמעותית. השאלה אם תהיה לנו מנהיגות להוביל את זה להסדר כזה, למהלך כזה, שיפנה את האסטרטגיה ויביא לנו בחזרה, ייתן לנו בחזרה את מרכיבי העצמה, את מרכיבי העוצמה האמיתים, או שמרכיבי העוצמה יצטמצמו, ידלדלו יותר, תהליך הדלגיטימיזציה ילך, תהליך האוברסטרץ' שאנחנו נכנסים יותר יותר עמוק ולא יודעים איך לצאת, ילך יותר מדי, ואנחנו יותר יותר יתקיף אותנו בגלל שימוש לא נכון בזה, הוא ילך וידלדל ומצבנו ילך וידרדר, ונצטרך לעשות את הסדר מתוך תנאים יותר קשים. זאת האופציה ההיסטורית האמיתית. תודה לכם.